זהו הסוואמבו. סוואמבו? מקדש הקופים. האגדה מספרת שכאן במקום הזה שכן יער אבות, שבמרכזו צמח פרח הלוטוס. וואו. וסביב הפרח הזה נבנה המקדש הזה. והקופים איך הגיעו, אתה שואל? איך הם הגיעו? הקופים שכנו ביער הזה, והם התחילו לבוא בהמוניהם, והיום הקופים הם חלק בלתי נפרד מהמקדש. אני יכול לפנות אליו באנגלית? מה קשור אנגלית? הוא נפאלי. האגדה מספרת שאם אתה מקיף את המקדש 15 פעם, זו סגולה גדולה לזוגיות. אז המציאות מספרת שאם אתה מקיף את זה 15 פעם, אתה מתעייף.